זה הספייריבס, אלה הצלעות. זה בעצם הבייקון, אבל עם העצם. אני שם אותו במרינדה של הרבה פפריקה. יש פה טימין, יש פה דבש, שום, טיפה הל. שם את זה ככה ליומיים. לוקח בטן וממלא אותו. הפתעות. הרעיון הוא שאני מכניס את המילוי וזה נכנס לתנור. בגלל הביצים זה מתנפח בפנים כמו סופלה, מאוד אוורירי. את הדבר הזה אני מכסה ומכניס לתנור ל3 שעות. הבישול הוא עצמי בתוך הנוזלים שלה. יוקי קטנים, בצלים וגזר לבן עם קרישה מוחמץ. זה נותן קונטרסט מאוד טוב לבשר הזה. עם ג'ינג'ר כבוש, אני מבריק. חשוב לשמור על הטעם של הצלייה של הבשר. אם אתם שמים לב את המילוי, איך הוא ניפח את הכיס ועומד בזכות עצמו. אחד הדברים שאני חשוב לי בנשיקה, לתת הרבה בשר, שלא יהיה רק שומן. מאוד חשוב שאנשים, מי שרוצה טיפה להוריד את השומן, יכול להוריד אותו וישאר לו מספיק בשר במנה, ולא יגיד שהוא מקבל רק שומן. את המנה הזאת, אני עושה אותה כבר 6 שנים, לא תקבלו בתל אביב. ספייריבס בבקשה.